לא באמצע. עכשיו זה באמצע. בסדר, I can go by myself. Thank you. ברטה, איך בשבילך לגור פה? אני אגיד לך את האמת, לא הייתי חושבת אפילו על זה, שאני מוכרחה להיות לבד בגור כזה. בעלי כבר איננו 28 שנה, אני לבד. והשני בנים שלי גרים בארצות הברית. היום גם את לא יכולה כל כך מהר לעשות חברים. זה לא... למה לא הבאת את כל הבית הקודם שלך? למה את משאירה פה כזה ריק? קודם כל אין לי מקום לכל הדברים מה שצריך. בשנית אני... תמיד חשבתי אולי אני אחזור הביתה. בעיניי, כל הזקנים מסכנים. צריכים רק עזרה כל היום וזהו. כל אחד לא הבן אדם שהיה פעם. ברטה, יא. אף פעם לא יצאתי לבירה עם אישה בת 100. יש לך בירה טובו? כן, יש טובו. תודה. תודה. חיים, חיים. לאנשים, כל אחד יש לו, אחד לא שומע טוב, אחד לא רואה טוב, אחד כבר לא, בכלל לא יודע מה הוא מדבר. ברטה, יום הולדת שמח. עד 100 וכמה שבא לך. מספיק, מספיק. שהיה לי פעם חיים יותר טובים. בצד שני, אסור לי להגיד משהו שברוך השם אני עוד יודעת מה שאני מדברת. יש כאלו שגם לא יודעים מה מדברים בכלל. נכון או לא? יש לך איזה משהו להגיד לנו בחיים שלנו? שתעשו חיים כמה שאפשר. כל זמן שאתם צעירים. זאת אומרת, תעשו כל מה שאתם אוהבים, שאחר כך זה כבר לא אותו דבר.